השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר. תודה רבה על מי שאת, אני בטוח שאני וינאי לא יכולים לדעת לך מספיק על מה שאת עושה, על הלילות, על הסבלנות, על הנתינה, על האהבה. אין לי ספק ששמרי את התא המשפחתי הזה בתקווה לעולם ועד. וואו. אבל באמת, בראבו. תודה. כל הדברים שאני עושה כאבא הם פחות או יותר נעשים בהשראה של אמא שלי. ואמא שלי כשהיינו קטנים כתבה לכל אחד מאיתנו יומן חיים, ואני חושב שמתאים לקרוא פרק אחד, יום אחד, ממה שכתבתי על מה שאנחנו עוברים עם ינאי. אז ברשותכם זה קצר, זה לא ארוך. יש לנו זמן. איזה ארוך. שמיני לרביעי, כשרק נולדת, שמעתי מספר רב של פעמים את המשפט שתזכו להרבה נחת. כתבו לנו את המשפט הזה על כרטיסי ברכה, קיבלנו אס.אם.אסים במילה הזו, ושמענו אותה כמעט בכל חדר אליו נכנסנו. נחת. כובד המשפט הזה באמת לא שקע באותו הזמן. לקח לנו זמן להבין את המשמעות המלאה שלו. נחת, כלומר ההפך מדאגה. בגדול, החל מהשבוע הראשון לחייך, נראה לנו שאתה עושה רק שני דברים: אוכל ובוכה. בקושי ישן, בקושי נח, פשוט כל היום בוכה. מלבד העובדה שזה לא פשוט לבלות ימים שלמים עם תינוק בוכה, אמא שלך ואני התחלנו לדאוג שממש לא בסדר איתך. אולי כואב לך עם מה שאלה אותי, צריך לבדוק לו את הבלה בלה בלה או איזו מילה אחרת מעולם הרפואה שאני לא מכיר. ממש הדאגת אותנו, קיבלנו המחשה בסיסית אך אותנטית למושג חוסר נחת. אבל במלאת חודש ליום הולדתך העניינים נרגעו קצת. אל תבין אותי לא נכון, אתה בהחלט עדיין מארגן לנו לילות לבנים פה ושם, אך ניכר שיפור משמעותי בהתנהגותך. התחלת להעסיק את עצמך יותר ויותר כאשר אנחנו מניחים אותך בהריסה שלך. שמנו לך שמיכה מבד עם נקודות שחורות ולבנות, ואתה היית שוכב ובוהה בנקודות, או יוצר קשר עין עם הפיל הכחול, איתו חלקת את שיטת ההחתלה שלך. חשנו נחת מאי לראשונה. קיבלנו איזושהי גושפנקה ראשונית שהכל בסדר איתך, שאתה מתפתח כצפוי, ושפשוט המעבר בין הרחם השלב של אמא שלך לעולם האכזר בחוץ היה קשה לך. פתאום צריך לנשום לבד, לנוק על מנת לאכול, יש גזים שצריך להוציא, לא פשוט פה. כנראה שלאחר חודש בערך התחלת להתרגל לחיים מחוץ לרחם ממך. התחלת להגיד לסביבתך, להתמקד בצבעים השונים, ולעיתים לדרוש שנקפיץ אותך על כדור הפיזי של אמא. פעולה ששיערנו מזכירה לך את מילות שחשת במהלך השהות הארוכה שלך ברחם שלה. אך יותר מהכל התחלת ליצור קשר עין עם אמא שלך. לבהות ביצור הזה שמספק את כל צרכיך, החל מהבסיסיים ביותר כגון אוכל וביגוד, וכאלה במורכבים יותר כגון חום ואהבה. קשה לך להירדם בלילה רחוק ממנה, ואפילו שמנו לב שאם אנחנו מניחים אותך בקצה המיטה שלנו, אתה נוטה לזחול לעבר חום גופה של אמך תוך כדי שינה, ועד אור הבוקר היית דבוק אליה עם כף היד פרוס לרווחה על הרכוש שלך, הציצי של אמא שלך, כאילו הוא אומר זה שלי. לראות את הקשר שנוצר ביניכם כל בוקר כאשר אני קם עם שעון מעורר מעצבן ושניכם מונחים על המיטה כה שלווים, כה מחוברים אחד לשני, זה לא פשוט. איך בא לי לחזור למיטה ולחבק את שניכם וליצור גם אני רוצה. אבל אין לי לב להפריע. איפה נשנים? נוחים בסוג של סחרור מושלם, כל אחד בתורו הוא. בהמשך להתפתחות שלך, אתמול החלטת שאולי הגיע הזמן לברך אותנו באיזשהו חיוך קטן וחמוד. אני כהרגלי דיברתי אליך. סיפרתי לך על העבודה שלי, מה לעשות, כרגע אתה שבוי ואתה חייב להקשיב לסיפורי העבודה המשעממים שלי. סיפרתי לך על מה שקורה בבית, על אמא שלך, על הסבתא שלא מפסיקות להתעניין בשלומך ולבוא
לראות אותך. כתגובה, אתה הגבת בחיוך עדין, חיוך ראשון לאבא. אתה גם מתעורר יותר ויותר כמו אמא שלך. מתמתח לאט לאט, פותח עיניים ואז סוגר לעוד שנייה או שתיים, סוג של סנוס של תינוקות. חוגר את הסביבה המיידית שלך, ואז חשוב יותר מהכל, מחשב את המרחק של האמא שלך ממך. אם מתברר שהיא לא במרחק מגיעה, אבל לא נוכחים בחדר, כי אז מסע צלחות מתחיל ללא התראה או אזהרה. ינאי שלי, אתה גדל כל יום יותר ויותר, מתפתח יפה, מחלק חיוכים בתנודות גוף שגורמות לנו לשכוח מה עשינו לפני רגע קט. אנחנו כל יום אוהבים אותך יותר ויותר ונופלים בקסמך. יום הולדת חודש שמח, אוהב לעד אביך. כישרון כמו שיש למשפחת עדן או משפחת שי או שקי או whatever, אני לא מתיימרת. לא מתיימרת ממש, זה אחד יותר מוכשר מהשני. אבל אני אקריא לכם משהו לא ארוך מספיק וככה. אז אורחים יקרים, אני מסתכלת עליכם היום, מסתכלת על מקבץ האנשים אשר טרחו להגיע לבית שלנו היום, אנשים אשר הגיעו לכאן לחגוג את הולדת נכדנו והרחבת השבט שלנו, זה ראינו במטבח. טלי אמרה וואי זה בלגן, אמרתי זה משפחה גדולה, נכון? כי אין לנו משפחה גדולה. בנוסף להרחבה ההגיונית של משפחתנו, פועל יוצא של הולדתו של ינאי. אני גם מברכת את הצטרפותה של משפחה נוספת לשבט שלנו, ממלא אותי שמחה, אור וגאווה לעמוד פה ולהסתכל על כולכם ולהכניס את כולכם, את כל הנוכחים תחת משפחתנו. לינאי היקר שלנו, מה עוד אוכל לומר? כבר בילינו מספר לילות, ללא שינה ביחד, דיברנו, צחקנו והתאהבנו כל פעם מחדש. נכון, אני מדברת בשם עצמי, כי הרי אין ספק שלא יעבור זמן רב ותלמד לקרוא בשמי סבתא, בואי נלך לגנוב סוסים יחד. נכון מאוד? הוא יגיד לי, אתה מחדיס בי אושר כל פעם מחדש, כל הבאה חדשה על פניך, וכל פעם שאתה נהנה כאשר אני מקלחת אותך. יש לך סוג של מבט בעיניים שלא מותיר בי ספק, אתה בהחלט אוהב את המקלחות של סבתא. לזוג הצעיר, הכל קרה כל כך מהר, היכרות טרנס-אטלנטית עם דודה גילה שהחליטה שכדאי לנסות להכיר למרות המרחק לונדון חיפה והשאר היסטוריה. רון חזר ארצה, הפך לבן בית מהביקור הראשון, חתונה, עכשיו תינוק קטן ומהמם. התינוק הזה מגדיר את מערכת היחסים שלכם, הוא פרי אהבתכם וזוהי עכשיו מטלתכם לגדלו. לרומם, ללמד אותו טוב מרע, להשתית תחתיו רשת ביטחון ומעל לכל לאהוב אותו כפי שעשו לכם ההורים. ולזכור ולקבל אותו כמו שהוא ולכבד את דעותיו באשר הן. הסתכלו סביב ותראו את התמיכה הנרחבת המעניקים לכם הנוכחים כאן. זוהי המשפחה שלכם. אנשים אשר תמיד יפנו אוזן קשבת, תמיד יתמכו, תמיד יתקסו עצה ותמיד יעזרו. שמרו את האנשים האלה קרוב ללבכם, כי הרי אין להם תכלית. אני אוהבת אתכם מאוד ואני מאוד שמחה שגדלנו, כאילו אנחנו משפחה מאוד כזאת קטנה. אז תודה מאוד שבזכותך אנחנו גדלנו. אני עשיתי שלפטון. כן, ריבי עשתה בן במטבח. יזר פה, הכל עובד. הייתה חלוקה. כן. אני בבשר בן בסלטים. אתה לא מבין כמה זה תקתק. ואני בדקתי שהצוות עובד. שלום.